בפרשת השבוע, שנקרא בשבת, פרשת שלח, זו פרשה שעוסקת בכישלון של מנהיגים. נשיאי עדה, קריאי שם, קריאי מועד אנשי שם, שהם במקום לקחת את הכוחות של העם ולתת להם אומץ וכוח וגבורה, להתחבר לברית אבות, לשבועה שאלוקים נשבע לאברהם, הם מתחברים למקומות החלשים של עם ישראל, ומורידים את הרוח ונחלשים, והם נזכרים בעם ישראל לדיראון עולם. לעומתם, יהושע בן נון וכלב, הם מתחברים למשה, מתחברים לאבות, והם הולכים קדימה, אבל למרות שהם במיעוט, בסופו של דבר הם אלה שיורשים את הארץ. הם אלה ששייכים לחלק הטוב של ההיסטוריה. חכמינו אמרו שהסיפור של חטא המרגלים הוא לא סיפור של דור אחד, הוא סיפור של כל הדורות. אתם בכיתם בכייה של חינם, אז זה נהיה בכייה לדורות. ולדורות אנחנו צריכים לתקן את המקום הזה. לגבורה, לאומץ, לכוחות, לשורשים, ולא להיות כמו מוץ אשר תדפן הרוח. אז יהיה רצון שנזכה באמת להתחבר למקומות החזקים בעם ישראל ולנצח, אמן ואמן.